שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואני שמח מאוד על כך, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו, עיון המנויים, ואנחנו נודה לכם על כך. זהו. לפני כל דבר אחר, אציג בפניכם את ניצב משנה בדימוס, פיני יחזקאלי, שלום לך. אורח ותיק במקומותינו, כמה וכמה נושאים בוערים יש לנו, אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטרום ומיטב המרצים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, האלוף עוזי דיין ותת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש, ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון. פרטים נוספים והרשמה, לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, נגמרה פרסומת שאני אוהב אותה מאוד, כפי שאתה מתאר לעצמך, פיני שלום לך. ניצב משנה, פיני יחזקאלי. הנושא הראשון שאני רוצה להעלות, הרוגלות. מצד אחד, כשהחלו הרוגלות, למה אתה מחייך? רק אני מעלה את הנושא והוא מעלה חיוך על פיך, ספטותיך. אחת הפרשות החמורות שהתרחשו ואחת ההזדמנויות המשמעותיות ביותר של הליכוד ושל הימין בכלל לפתור את בעיית המחאה מבפנים ולפורר אותה שטופלה לא נכון והגענו אליה בדרך הלא נכונה, בעיתוי הלא נכון, כשהצד השני כבר התארגן וסידר לעצמו חומות והגנות. והלוואי והפרשה הזאת תצליח להתברר, יש לי הרגשה שעוד הרבה הרבה מוקשים יחכו לה בדרך. טוב, אני צריך להבין לדבריך, רציתי להתחיל עם כיוון אחר, לא חשוב, גם זה טוב. אמור לי בבקשה, מה העניין של הרוגלות קשור לצד השני, מתארגן? אני לא הבנתי את כל מה שאמרת, תסביר לי. ממשלת הימין הגיעה לתפקידה לא מוכנה. היא לא הבינה את המודיעין, היא לא הבינה מה קורה, היא לא הבינה מה שדה הקרב, ובצורה לא מאורגנת כל שר לקח לעצמו מטרה, ושר המשפטים לקח לעצמו מטרה, ובנה במו ידיו את האג'נדה של המחאה, שהגיע היום לסיעה, בכך שהליכוד נמצא בתוך עניבת חנק שהוא לא מצליח להשתחרר ממנה לקראת פסיקות בגץ ומסיבת הסיום של הנשיאה. מה זה קשור לרוגלות? פיני, פיני, מה זה קשור לרוגלות? הרוגלות, נתחיל אחרת, הפרקליטות זה הסיפור, לא בית המשפט, הפרקליטות זה הסיפור הבעייתי, והפרקליטות זה הרוגלות. והרוגלות הוא הכלי העיקרי, להכניס את הפרקליטות למגננה, להקריס את הגורמים בה, שגורמים לכל הבעיות העיקריות בחיינו בעשור האחרון. והעניין הזה במידה רבה מוסמס, והלוואי ויצליח. פיני, אני אנסה את מזלי שוב, אם אני אקשל, אקשל, עודה בכישלון, תאמר לי בבקשה, מה כל הסיפור הפוליטי הזה ופרקליטות וככה, והטענות נגד הפרקליטות שאני כולי שותף להן, מה זה קשור לרוגלות? תסביר לי. אני רציתי לדון, רגע, חכה רגע, עוד דקה. אני רציתי לדון בסוגיית הרוגלות וללמוד ממך מה החשיבות הגדולה ומה הנזקים וכולי. אתה גררת את זה מיד לתחום הפוליטי, תסביר לי מה הקשר ביניהם. אנא בטובך. אז קודם כל נתחיל בתחום האמיתי. אנשים, אנחנו לא חיים עדיין במדינה דיקטטורית, למרות שיש כאלה שמספרים כך, ולא יכול להיות שבעולם טכנולוגי יוכל האח הגדול מלמעלה להיכנס לבתינו, לפלוש לטלפונים שלנו, לראות את כל ההיסטוריה שלנו אחורה, לגלות כל דבר שקשור לחיינו הפרטיים, ולהשתמש בו ברגע שיתאים לו, ברגע שלא נתאים לו בהיבט מסוים. זה סיפור הרוגלות על רגל אחת. וברוגלות האלה, כשנתנו אותם לידיים משטרתיות בעייתיות, ובחיבור הבעייתיות, ביותר שיש במדינת ישראל בין משטרה ופרקליטות, שני תאומים סיאמים שלא ניתן להפריד ביניהם, נוצר מצב שבו משתמשים בחומרים האלה למטרות לא ראויות שמעולם לא אושרו על ידי המחוקק. זה סיפור הרוגלות.
ראינו אותו בנתניהו, אבל נתניהו הוא רק פרשה אחת מבין הרבה מאות פרשות, שבהם המשטרה לקחה את הסיפור הזה, והפכה לסוג של שבק, בהנחייתו של מפכ"ל שבא משבק, ולא הבין את ההבדל בין משטרה לבין שבק, לבין, ומה משמעותה של משטרה בחברה דמוקרטית. ובתוך הסיפור הזה קיבלנו... פרשת נתניהו נתנה לנו הצצה יפה מאוד, מה אפשר לעשות בפרשה בעזרת רוגלות, כדי לייצר תיק משמעותי, ולהביא להכרעות פוליטיות דרך ההיבט הפלילי. מקווה שהבהרתי את הקשר בין הפלילי לפוליטי. מה שאתה אומר, לא, אני לא עד כדי כך תמים, אני רציתי להבין אבל את העניין הימין-שמאל שקשור לרוגלות. מה שאתה אומר, אתה אומר כך, בא דונלד שייך מהשבק, היה סגן ראש השבק, נהיה מפכ"ל, הביא את הרוגלות, שזה כלי חשוב מאוד מתוך השבק לתוך המשטרה, ובמשטרה, שעובדים יחד עם הפרקליטות, פרצו גם כן לתוך הטלפון של ביבי, פרצו לתוך המחשב של ביבי, מה? תספר לי מה בדיוק היה שם. אז קודם כל זה התחיל לפני אלשיך. אלשיך שכלל את השיטה. ושכלל את האמצעים. אבל מה שעשו, זה נכנסו לטלפונים של אנשים שלא ביצעו עבירה. במטרת רמיית בית המשפט. למשל, אבריאל בן יוסף, אשתו, מה לה היא לא מורשמת בשום דבר, אבל סידרו לרוגלה לטלפון כדי להפליל אותו, כדי להפליל את ראש הממשלה, וסיפרו על שניהם שהם מתעסקים בפדופיליה. איפה פדופיליה? אז השופט ראה פדופיליה ואישר. אבל הפדופיליה, יש באמת מידע שקושר את אשתו לפדופיליה? יש איזשהו מידע שקושר אותו לפדופיליה? יש רצון לפליל ראש ממשלה, והיום הכלים שנתנה טכנולוגיה בידי אלה שרוצים לעשות שימוש פוליטי, בכלים שמיועדים לביטחון המדינה, הפכה פתאום זמינה ונוחה. מה שפיני יחזקאלי אומר לי זה בעצם הדבר הבא. אתה אומר שלא קיימת חומה בין היכולת המניפולטיבית של משטרה וכוחות הדומים למשטרה, להפעיל נגד אזרחים במצבים פוליטיים, זה יכול להיות עניין מסוכן ביותר לדמוקרטיה. זה מה שאתה אומר. זה כבר הפך. זה כבר הפך לעניין מסוכן מאוד, וזו לא דמוקרטיה. צריך להבין שבמצב הנוכחי יש כלים בידי מערכת אכיפה, היא משתמשת בהם באופן סלקטיבי, אין לנו מושג ירוק מה קורה שם, מדי פעם מבצבצת פרשייה ומיד מעלימים אותה, כמו רות דוד, אתה זוכר את פרשת רות דוד? קשרים עם הפשע המאורגן, סיפורים מפה ועד אפריקה שנקברו, ואף אחד לא יודע מה יהיה איתם, וסביר להניח שלא נדע מהם מעולם. כך נקברות פרשיות, ותחשוב על הפרשיות שאנחנו לא מכירים. ובכלים האלה משתמשת המערכת כדי להשיג את שלה. לתועלת אלה שאינם בדיוק זוכרים, רות בן דוד הייתה הפרקליטה, נכון? פרקליטת מחוז תל אביב, אני צודק? רות דוד, לא רות בן דוד. רות דוד, ורות דוד התברר שעסקיה היו נרחבים ביותר, ועד היום היא לא עמדה לדין בשום פרשייה, חרף דברים קשים מאוד שתלו בה, נכון? ותרשה לי גם לקבוע שלא תעמוד. היא לא תעמוד, מיד יצקו, כל התיקים הפליליים ייפלו, כל המערכת המשפטית תקרוס, כל פסקי הדין יהיו לא רלוונטיים, ואי אפשר לעשות את זה, אבל תחשוב מה קורה במדינה שבה הפרקליטות מודה בעקיפין, שרוב פסקי הדין שלה, יושגו במרמה והם לא רלוונטיים והם לא נכונים ואנשים יושבים בכלא. איך אתה מסביר את התופעה שרות בן דוד יוצאת נקייה מכל תעלוליה, כולל ממה שאמרת עכשיו, כולל אלה שבכלא ולא צריכים להיות בכלא? יש מושג בכלכלה שאומר too big to fall. אם אתה גדול מדי ליפול, ואם הנפילה שלך גורמת לקריסה ולכאוס של מערכות שאחראיות על גורלך בעצם, הן צריכות לקבוע, הן תעשנה הכל כדי שלא, כשהדברים האלה לא ייצאו לאוויר העולם.
ואז אתה מסודר. שאלה אחרונה בנושא זה, פיני, מה צריך לעשות? תאר לי את החומה, חומת ההגנה עליי ועליך ועל כל אחד אחר בישראל מפני הרוגלות, או השימוש החופשי של המשטרה ברוגלות. צריך להסדיר בחוק מה מותר למשטרה. היא צריכה את הפגסוס. היא צריכה אותו לדברים מסוימים, היא צריכה אותו לפשע מאורגן. לא יכול להיות שישתמשו בו נגד אזרחים. בטח לא נגד אזרחים שהבעיות נגדם הן פוליטיות. ולכן הכל חייב בדיקה מסודרת, ואז נדע בדיוק מה המשטרה יכולה ומה אינה יכולה, והפיקוח חייב להיות צמוד. פיני, מי יהיה הרגולטור? מי הרגולטור? זהו אשר אמרתי. כשמתחילים רפורמה, מתחילים ממוקד הצחנה. ומוקד הצחנה הוא החיבור של שני התאומים הסיאמים האלה, לאו 433 והפרקליטות. שם הבעיה מצויה, לא בבית המשפט. ואם היינו מתחילים שם, הכל היה הרבה יותר קל, והיכולת להתנגד גם הייתה הרבה יותר מזערית. היום יש לך חומת ברלין בימי הטובים, בין היכולת שלך להגיע למשהו בפרשת הרוגלות, לבין הכוונות הטובות של מי שהקים ועדת בדיקה ממשלתית ולא ועדה ממלכתית. למה לא ועדה ממלכתית? למה לא ועדה? הרי ההבדל ביניהם הוא היכולת להשתמש בחומר לצרכים פליליים. למה לא להשתמש בחומר לצרכים פליליים? יש פה מפכ"ל בישראל שאני הייתי במקומו דואג מאוד אם הייתה פה ועדת חקירה ממלכתית. כי הוא יכול היה למצוא את עצמו בסכנה של להיות תחת סורג ובריח. יש פה מישהי שביצעה ועדת בדיקה שממצאיה על פניו בעייתיים מאוד. אני לא רוצה להגיד מופרכים ולא רוצה להגיד מסוידים. יש פה חשד משמעותי מאוד שממצאי ועדת מררי סוידו. אז למה לא לעשות ועדת בדיקה ממלכתית, ולמה לא לתת לה להשיב באופן כזה שהיא אחרי זה יכולה לעמוד לדין אם חלילה התכוונה לבצע מעילה כזאת ולסייד ועדה? תאמר לי, לא הוחלט על הקמת ועדת חקירה בנושא הרוגלות? הוחלט על הקמת ועדת בדיקה ממשלתית, שההבדל ביניהם... כן, ההבדל הוא גדול, נכון, נכון. כן, וכשאתה מקים ועדה ממשלתית, אי אפשר להשתמש אחר כך בחומר שנאסף כראיה במשפט פלילי, והרעיון הוא שוועדה כזאת יכולה להתמקד בהיבדים ציבוריים ולאו דווקא פליליים. ואני שואל, אלוהים אדירים, אחרי כל מה שעברנו, לאו דווקא פליליים, עמד מפכ"ל לשעבר ואמר, סיפור פגסוס הוא בלוף, אין למשטרה פגסוס. אמר, אז אין פה היבטים פליליים? הרי יש פה, היה פה ניסיון לטייח במדינה דמוקרטית האמת מול עיני האזרחים. אוקיי. אז למה לא? פיני יחזקאלי, תודה רבה לך, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.